אתמול, 5 אחר הצהריים, שחקני הפועל תל אביב עושים את דרכם למשחק הכי חשוב שלהם העונה. אחרי קבלת פנים חמה בחסות אוהדי מכבי חיפה, האדומים מתארגנים לקראת המלחמה. מכבי חיפה מול הפועל תל אביב. הנה אלון יפת מוציא את המשחק הזה לדרך. הפועל פותחת את המשחק לא טוב. התחושה בתום המחצית הראשונה היא שדווקא ידה של חיפה על העליונה, אלא שאחרי ההפסקה מגיעה ההפתעה שסוגרת את הסיפור. פרמו ללאלה, ההזדמנות של לאלה! 1-0 להפועל תל אביב! ברק לאלה מכניס את קריית אליעזר להרד! שחקני הפועל מתקשים להאמין שעשו צעד משמעותי ובלתי צפוי אל עבר המקום הראשון. ובכל זאת, יש מי שמזכיר שבין צלחת האליפות לבינם מפרידים עוד 3 משחקים. אתה יכול במשחק, בשתי משחקים להפסיד גם גביע גם נכון. אבל אתה צריך להעמיד. לא. זה הסוף של... לא, זה לא סוף, זה לא. עוד לא, עוד. יש הרבה עבודה. זה עוד הרבה עבודה. אם הסרט נגמר, יש לנו הרבה עבודה מותי.